כולנו שונים, כולנו שווים. סיפורי אקוניס, סיפורים קצרים לילדים. בן לומד בכיתה בית 3. בן הוא ילד סקרן מאוד, שאוהב ללמוד כל הזמן דברים חדשים. כמעט בכל יום, כשהוא מגיע לכיתה, החברים היו צוחקים עליו, וקוראים לו משקפופר. יום אחד, בהפסקה, בחצר בית הספר, ישב בן לבדו על הספסל והרגיש עצוב. הוא חשב לעצמו, למה הם צוחקים עליי בגלל המשקפיים שלי? אבל הם עוזרים לי לראות טוב יותר, ובלעדיהם אני בקושי מסוגל לקרוא מהלוח. לפתע ניגשה אליו מלכת הכיתה, הילדה הכי יפה בכל השכבה. אפילו השם שלה היה שם של ילדה יפה. קראו לה נועה. נועה הייתה תמיד מוקפת בחברים, וכולם אהבו להיות בקרבתה. שלום בן, אמרה נועה. רציתי להגיד לך שאני דווקא מאוד מחבבת את המשקפיים שלך. הם נראים עליך ממש טוב, ומחמיאים לך. בן היה מופתע, ולא ידע מה לומר. רציתי גם לשאול אם זה בסדר מבחינתך שנבלה יחד מדי פעם בשעות אחר הצהריים. אולי נלך לסרט, או אולי נשחק באולינג, או אפילו סתם נשב בגינה ליד בית הספר. בן לא הצליח להסתיר את חיוכו, וענה לה, אני אשמח מאוד לבלות איתך נועה, ענה בהתרגשות. מאז הם מבלים יחד, צוחקים ונהנים. חברי הכיתה התחילו לראות שבן הוא לא רק הילד עם המשקפיים, אלא ילד חכם, מצחיק ונחמד. כולנו שונים וכולנו שווים. לכל אחד מאיתנו יש משהו ייחודי וחשוב, וכשאנחנו מקבלים את השונות של האחרים, אנחנו מגלים כמה כל אחד ואחת מאיתנו מיוחד.